שלום לכם, אנחנו עם עושים שינוי, אפשר לשנות בקטן, אפשר לשנות בגדול, אבל דבר אחד בטוח, אפשר לחיות כאן טוב יותר. עושים שינוי, הנה מתחילים. לאחרונה מתבצעות בישראל השתלות קרנית בשיטה חדשנית שעוזרת לפתרון מחלת העיניים, למחלת עיניים די נפוצה. 1 ל-500 איש עלולים ללקוט בה, ולא רק מבוגרים. לכבוד חודש בריאות העיניים, גם אנחנו החלטנו לתרום למודעות לנושא. איתי באולפן דוקטור דוד צדוק, יושב ראש איגוד רופאי העיניים, פרופסור אבי סולומון, מומחה עיניים מהדסה עין כרם. שלום לכם. שלום. שלום רב. פרופסור סולומון, מה זה קרטוקונוס? אז לפני שאני אסביר מה זה קרטוקונוס, אני אסביר מה זה קרנית. כשאנחנו מסתכלים על העין, והבאתי פה מודל שמדגים את העין, אז יש לנו מקדימה עיגול גדול ועוד עיגול קטן. העיגול הגדול שאנחנו רואים זאת למעשה הקרנית, זה למעשה השמשה הקדמית שלנו, זה כמו חלון או רקמה שקופה, שדרכה האור נכנס לתוך העין. הקרנית היא כמורה, יש לה כמירות מסוימת ויש לה עובי מסוים, וכדי שנוכל לראות ברור, הקרנית צריכה להיות סימטרית ובעלת כמירות מסוימת. כאשר יש עיוות בצורה של הקרנית, כאשר הקרנית היא כמורה יותר מדי, או כאשר העיוות הזה הוא לא סימטרי, כאשר הקרנית כמורה יותר בצד אחד מאשר בצד אחר, אז אנחנו קוראים לזה קרטוקונוס או קרנית חרוטית, והמשמעות של זה היא שקרני האור שעוברות דרך הקרנית המעוותת נשברות בצורה לא תקינה, ואז על הרשתית שנמצאת בחלק האחורי של העין מתקבלת תמונה מעוותת. עכשיו, זה משהו שניתן לשנות רק כירורגית או שיש טיפול אחר? אז למעשה בשלב הראשון של קרטוקונוס התיקון נעשה על ידי משקפיים או על ידי עדשות מגע, בהתחלה עדשות מגע רכות, אחר כך עדשות מגע קשות. איך משקפיים עוזרים אם זה עניין של שבירה של קרני אור? אז משקפיים עוזרות רק בשלבים הראשונים מאוד, כאשר הקרטוקונוס הוא מאוד מאוד התחלתי, אבל ככל שהוא מתקדם, משקפיים כבר לא יכולות לעזור, ואז צריך להשתמש בעדשות מגע, בדרך כלל עדשות מגע קשות. עדשות המגע הקשות למעשה מיישרות את הקרנית, עושות אותה כביכול יותר סימטרית, יותר שטוחה, כי הקרנית מקבלת את הצורה של עדשת המגע הקשה, ואז למעשה שבירת קרני האור מתבצעת על פני העדשה הקשה. ואז האנשים האלה יכולים בעזרת עדשות מגע קשות לראות, ויש אנשים שיש להם קרטוקונוס שיכולים אפילו כל ימי חייהם להסתדר עם עדשות מגע קשות בלבד. אבל כאשר הקרטוקונוס הולך ומתקדם והכמירות הולכת ועולה, אז עדשות מגע קשות כבר לא יכולות יותר לעזור, ואז צריך להגיע לטיפולים נוספים, טיפולים אחרים. אז דוקטור צדוק, מה באמת החידושים בתחום הזה של כירורגיה שמטפלת בעין? לפני הכירורגיה יש עדיין טיפול נוסף שפרופסור סולומון ירחיב עליו, על הקרוס-לינקינג, שזו מהפכה בעצירת ההתקדמות של המחלה. לגבי הניתוחים, הרי עד לפני מספר שנים לכל חולי הקרנית הצענו את אותו ניתוח. החלפנו להם את כל שכבות הקרנית, לא משנה מה הייתה המחלה. בשנים האחרונות אנחנו יכולים להחליף שכבות מסוימות של הקרנית, בהתאם למחלה. חולה קרטוקונוס, כמו שתואר קודם, אצלו המחלה מתרכזת בשכבות החיצוניות של הקרנית. השכבה הפנימית היא תקינה לחלוטין. השכבה הפנימית עובייה בערך 10 מיקרון. אז היום אנחנו יודעים להחליף את השכבה החיצונית, בערך 500 מיקרון, שזה בערך 0.5 מילימטר, ולהשאיר את השכבה האחורית של 10 מיקרון. הדבר הזה מאפשר לשתל למעשה להישאר כמעט עד סוף ימיו של המנותח, ללא דחיית שתל. יש, דוקטור צדוק, מישהו שמנוע מלעבור ניתוח? כלומר, צריך להיות איזה מצב ראשוני כדי להיות מועמד לניתוח כזה? השתלות הקרנית אנחנו מייעדים לאנשים שלא יכולים יותר להסתדר עם עדשות מגע ושמיצו את כל האפשרויות שהן אפשרויות של עדשות, טבעות או כל משקפיים או כל שיטה אחרת שהיא לא ניתוחית. בעצם אותו מוצא אחרון. כן. כי מה? כי זה מסוכן? כי זה אפשר להסתבך? תסביר. כי ניתוח הוא ניתוח. בכל ניתוח יש אחוזי הצלחה ואחוזי כישלון. בהשתלות קרנית יכול להיות כישלון של השתל מלכתחילה, כלומר השתל מההתחלה לא יהיה טוב, יכול להיות דחייה של השתל, זיהום בשתל. לכן לא ממהרים לנתח את האנשים האלה, גם אם אתה מחליף להם את כל שכבות הקרנית או את רוב שכבות הקרנית, תלוי באיזה שיטה אתה נוקט, ואז הבן אדם חשוף לטראומה, בדרך כלל לאנשים צעירים, אז הם צריכים להיזהר כל חייהם מטראומה ישירה לעיניים. הבנתי. פרופסור סולומון, מה זאת אותה, מה היא אותה מהפכה שדוקטור צדוק מדבר עליה? ובכן, עד לפני מספר שנים בעצם לא יכולנו לעשות שום דבר עם הקרטוקונוס, היינו משפרים את הראייה בעזרת עדשות מגע קשות, וכאשר הקרטוקונוס היה מאוד מחמיר, אז הבן אדם היה מגיע להשתלת קרנית. היום יש דרך לעצור את ההתקדמות של הקרטוקונוס, במיוחד אם הוא מאובחן בשלבים הראשונים שלו, וזה על ידי טיפול בקשרי צילוב.
טיפול שקיים 10 שנים, למעלה מ-10 שנים. והטיפול הזה, המטרה שלו הוא להקשיח את הקרנית, לעשות את הקרנית קשה יותר, כדי שהקמירות שלה לא תלך ותגדל. הטיפול הזה מוצא למעשה בשוויץ לפני למעלה מ-10 שנים, והוא מבוסס על שילוב של שימוש בחומר שנקרא ריבופלווין או ויטמין B2, שאותו מטפטפים על הקרנית למשך כחצי שעה, ולאחר מכן מקרינים את הקרנית בקרינת UV. והשילוב הזה של קרינת UV עם הויטמין B2 גורם להיווצרות של קשרים בין סיבי הקולגן, שזה החלבון המבני שמרכיב את הקרנית, ועל ידי כך הקרנית נעשית יותר קשה, וככל שהיא קשה יותר, אז ככה הקמרה שלה תלך ותקטן. ובצורה הזאת אנחנו יכולים למנוע את ההתקדמות של הקרטוקונוס. אנחנו לא מעלימים אותו לגמרי, אנחנו לא הופכים את הקרנית לקרנית בריאה, אבל אנחנו עוצרים את ההתקדמות ואת ההחמרה של המחלה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על איתור מוקדם, איך אדם יכול, מה הסימפטומים בראשית בעצם הדרך? מה אדם ירגיש? הסימנים הראשונים זה עלייה הולכת וגוברת במספר במשקפיים, ובמיוחד בצילינדר שיש במשקפיים. הצילינדר זה אומר שבציר מסוים הקרנית כמורה יותר מאשר בציר אחר, ולכן האופטומטריסט שהוא מתקין את המשקפיים, הוא שם לנו שתי עדשות בכל עין. עדשה אחת זאת עדשה הראשית, ועליה מוצמדת עדשה נוספת שנותנת תוספת של כוח בציר מסוים. אבל בוא נדבר במספרים. איזה עלייה? אנחנו מדברים עלייה במספרים. אז אנחנו מדברים על, זה יכול להיות עלייה כלשהי, זה יכול להיות מספר כלשהו, אבל כאשר הצילינדר עולה, לי יש חצי עולה, צילינדר, אני צריכה לדאוג. יש לך חצי צילינדר, את לא צריכה לגדול, לדאוג, אבל אם היה לך נניח צילינדר של 3. גם לגדול לא, אגב, זה בסדר. לגדול את יכולה, זה בסדר. אבל אם המספר של הצילינדר גדול יותר מן המספר הראשי, אז את בהחלט צריכה לדאוג. לדוגמה, אם המספר הוא 1, והצילינדר פתאום יהיה 3 או 4 או 5, והוא הולך ועולה בהדרגה, זה אחד מהסימנים להתפתחות של קרטוקונוס. ואז האנשים האלה הולכים לאופטומטריסט שמתקים להם משקפיים, ותוך כדי בדיקת המשקפיים הוא כבר חושד בזה שמתפתח כאן קרטוקונוס. הוא יפנה אותם לרופא? האופטומטריסט הוא זה שחושד או אמור לחשוד ראשון בקרטוקונוס, והוא אמור להפנות אותם לרופא עיניים שמומחה למחלות קרנית. מניסיונך, האופטומטריסטים עושים את זה? הם מרים לזה? בהחלט, היום אצל האופטומטריסטים יש מודעות הולכת וגדלה לנושא של קרטוקונוס. בנוסף לכך יש להם אמצעים, והאמצעי העיקרי בשביל להבחין את הקרטוקונוס הוא מיפוי ממוחשב של הקרנית. עכשיו, אני רק רוצה להספיק גם לשאול את דוקטור צדוק לגבי הגילאים, כי אני מבינה שזה לא קורה רק בגיל מבוגר כמו מחלות עיניים אחרות או הפרעות עיניים אחרות. המחלה באופן עקרוני, מחלה מולדת שמתחילה לבוא לידי ביטוי בגיל ה-10 ו-20, ומתקדמת עד סביבות גיל 30-35, כלומר מי שלוקה בה זה ילדים. אבל אם היא מולדת, למה היא מגיעה לידי ביטוי רק בגיל ה-10? אנחנו לא יודעים בדיוק איך המחלה הזו מתפתחת, אנחנו יודעים שיש בה כל מיני הפרעות בסיבי הקולגן, שבין לידי ביטוי בשלב מאוחר יותר, ויש כל מיני פקטורים נוספים, גורמים נוספים, גורמים סביבה, שפשוף עיניים וכדומה, שגורמים לחלשות של הקרנית, של סיבי הקולגן, ולכן הקרטוקונוס בא לידי ביטוי בגיל ה-10. ומתי מוטב לנתח? בעצם אני הבנתי את הפרמטרים, אבל מבחינת גיל, יש משמעות לגיל הניתוח? לא, לגיל אין שום משמעות, אפשר לנתח ילדים ואפשר לנתח בני 80, 90, כל בן אדם שחדות הראייה שלו לא מספקת בעזרת עדשות מגע, מן הראוי שינותח על מנת שיוכל לתפקד כמו שצריך. תודה רבה לשניכם, דוקטור דוד ופרופסור אבי סולומון, תודה רבה. עכשיו אנחנו ממשיכים.